בואו להכיר את קנדיטק. איך קולטים עובד או עובדת חדשים לבנק? מדי שנה מתקבלים במערכת הגיוס קורות חיים רבים, ומערכת חדשה תנהל מעכשיו את תהליך הגיוס והמיון בצורה חדשנית ומתקדמת. ומערכת קנדיטק היא מערכת ישראלית הכי טובה בארץ שיש היום בתחום הזה. עושה לנו מהפכה בתהליך, ובעיקר חוויה הרבה יותר טובה למועמדים. מועמד שילחץ על הגשת מועמדות לדיסקונט בכל אחד מהאתרים שאנחנו מפרסמים, שניות אחר כך יקבל לינק לוואטסאפ, כמה שאלות צ'טבוט כאלה מסננות, לינק לצילום עצמי של רעיון וידאו, וקישור למבדק מקצועי. נעים מאוד, אני כנען, מנהל פיתוח בחברה. אשמח אם תוכל לספר לי בכמה מילים על האלגוריתם, זמני הריצה ויעילות הפתרון שהטמעת. בעצם כל מועמד יוכל לעבור את השלבים הראשונים במיון עצמאית, בכל שעה ביום, לא תלוי בנו, ובעצם לנו זה נותן אפשרות לממש איזשהו ליד של מישהו שרצה להגיש מועמדות לדיסקונט. המערכת עולה לשימוש בימים אלו כחלק מגיוס בנקאי שירות טלפוני, ובהמשך תורחב למשרות נוספות. הדבר העיקרי, אני חושב, זה ההוליסטיות. במיוחד ארגון כמו בנק דיסקונט, היכול להשתמש באותה מערכת לכל סוגי התפקידים ולכל השלבים השונים בפאנל, זה כלי מאוד מאוד חזק וייחודי. כלומר, באותה מערכת לייצר מבחנים גם לתפקידי הפיתוח והדאטה ואנשי הכספים וכו', אבל גם לטלפנים וכל מה שביניהם.